The Moroccan Diamond. In a far, far away land in Morocco, there would... סליחה, נעבור לעברית. היהלום ממרוקו. את סיפור חייה של ז'קלין אנחנו מתחילים במרוקו. שם נולדה בשם ז'קלין יקות. יקות שמשמעותו במרוקאית הוא יהלום, וכשמה כן היא, היהלום של כולנו. אמא ואישה יפהפייה, חזקה ועוצמתית. כבר בנעוריה היא בלטה במלוא הדרה. מקפידה להצטלם ולהתלבש כמו דוגמנית שיצאה מתוך מגזין יוקרה. היא הייתה שילוב מיוחד של חן, פיקחות וכריזמה. ז'קלין שברה לבבות רבים בצעירותה, ובגיל צעיר מאוד הכירה את שמואל ונישאה לו. אלה היו נישואים קצרים, והם הולידו את שני בניה האהובים, שחר ואסף. שחר, בנה בכורה, העניק לה את התואר הראשון והחשוב ביותר בחייה, אמא. עליו היא הרעיפה את כל אהבתה ומסירותה, והוא היה מקור הגאווה שלה. היא גם עשתה עליו כמובן את כל ניסיונות ההורות הראשוניים, האכילה אותו הרבה. וכשהגיע בנה השני, אסף, היא כבר הייתה אמא מנוסה ומיומנת. אסף היה ילד שובב וחכם שהריץ את אמו וסגד לה. לא סתם מספרים במשפחה שהוא היה, וכנראה תמיד יהיה, בנה המועדף. זמן קצר לאחר פרק א' הוא הופיע. גבר שרמנטי ורומנטי עם עיניים חייכניות וטובות. רפי. כמו רבים לפניו גם הוא נכבש בקסמיה, והשניים נישאו באהבה גדולה. הזוגיות שלהם פרחה, ולאחר זמן קצר ז'קלין הרתה, והביאה לעולם את פרי אהבתם הראשון, הלוא היא מוריה. מוריה הייתה כמו פרי יפה ואקזוטי עם עיניים מלוכסנות, והשמועות מספרות כי היא בכלל מאומצת, אבל ז'קלין ורפי מעולם לא הכחישו או אישרו זאת. הם אהבו אותה בכל ליבם כאילו הייתה שלהם, ולא מצאו אותה באיזה פינה של לא חשוב. האור בחייה של ז'קלין הגיע עם הולדת ביתה השנייה, ועל כן ז'קלין נתנה לה את שמה אור. אור הייתה ילדה יפהפייה, מתוקה וסקרנית, עם עיניים לא ממש בפוקוס, בלשון המעטה. אבל בכל זאת ז'קלין אהבה אותה אהבת נפש. השנים חלפו והילדים גדלו בביתם האהוב בקריית שמונה. חגים ואירועים רבים נחגגו בבית הזה, מטעמים רבים מעשי ידיה בושלו, וגינתם תמיד הייתה יותר ירוקה מהדשא של השכן, אללה ירחמו. כשהיא נושקת לגיל 50, ז'קלין חוותה את אחד הניסים הגדולים והמשמעותיים בחייה. ביום בהיר אחד היא גילתה, כן, שהיא בהיריון מתקדם. וככה הגיעה לעולם בנה החמישי, בעשור החמישי בחייה, ועל כן קראה בשמו יובל. בן הזקונים הצעיר במשפחה היה הדובדבן והגאווה של חייה, של כולנו. הוא זכה לקבל את כל האהבה והפינוקים מהמשפחה, וחי עד עצם היום הזה בתוך צמר של גפן על ראשה. ז'קלין, אמא גאה ומסורה ל5 ילדים. פתחה מועדונית לילדים ממשפחות מצוקה, וטיפלה בהם במסירות נפש. ולא רק ילדים זכו לגדול בחיקה, גם אנשים מבוגרים היא אימצה באהבה. היה לה קשר חם ומיוחד עם דוד, זיכרונו לברכה, שאותו היא אימצה אל ביתה, אל ליבה ואל משפחתה, וטיפלה בו במסירות עד יומו האחרון. וזה רק חושף עוד פרטים על אישיותה הגדולה של ז'קלין, המלכה והלב הפועם במשפחה. עם השנים, שחר ואסף נישאו לבנות זוגן, והיא זכתה בקלות מקסימות, שרית ושגית, שאותן אימצה לליבה כמו את בנותיה, ואור נישאה למני, שהפך לחתן המיוחד והאהוב עליה, והיא כמובן ממתינה בנחת למוריה. היא לחץ, ויובל שימשיכו את המסורת. ומהרגע שהילדים התחתנו, התחיל הפרק המאושר בחייה, פרק הזהב, הנכדים. שחר ושרית הביאו לעולם את הנכדה הראשונה והמושלמת, יהב,
שהפכה אותה לסבתא. ואחריה ילדת הכישרונות האהובה עדן המהממת, ואחריה שניצל פלג הילד הכי מתוק וטהור, וכמובן הקינוח של משפחת ארצי, רמפוץ' המאלף, שתמיד ממיס את הלב. אסף ושגית, לא הרבה אחריהם, הקימו קבוצת כדורגל עם 3 בנים מהממים. סער הבכור והמועדף, כמו אביו. עדי החתיך השובב שמזכיר לה תמיד את אסף כשהיה קטן. והממתק השלישי, גיא, הלב של הבית שחולה על סבא וסבתא שלו. לא הרבה אחריהם, אור ומני, המשיכו את השושלת המפוארת עם 3 המלאכיות שלא מפסיקות להפתיע ולרגש אותה. הראשונה והבכורה היא יאלי, הרקדנית המוכשרת ובבת עיניה של סבתא ז'קלין. אחריה עומר הנסיכה המופלאה בכישרונות ולב טהור שסבתא חולה עליה. ואחרונה זיו הקטנה והמתוקה והמאלפת שהיא הלב של סבתא, והיא בעצם הנכדה הכי קטנה במשפחה, נכון לרגע זה. כמובן שיש לנו גם את עמית ועופרי, הבנים החמודים והמתוקים של רותם, שהיא אוהבת מאוד מאוד ולא שוכחת בכל יום הולדת. כולם ללא יוצא מן הכלל הם האושר שלה. הלב שלה מתרחב רק מלהזכיר את שמותיהם. ואין עוד סבתא כמוה. כמה שהיא אוהבת לפנק ולתת להם תשומת לב, מתנות, מאכלים מיוחדים, ובעיקר אהבה גדולה גדולה. ז'קלין כל חייה חלמה על משפחה גדולה ומאושרת. והנה החלום הזה קורה ומתרחש לנגד עיניה. האישה עם לב הזהב שתמיד דואגת לכולם וחושבת על כל אחד, מאירה את כולנו באור הגדול שלה, ובכל אחד מאיתנו יש חלק ממנה. היום כולנו התכנסנו לחגוג לך 70, ולהוקיר לך תודה על מפעל החיים שיצרת. את המלכה שלנו, ויש לנו מזל גדול שיש לנו אותך בחיינו. אוהבים אותך מלא עד 120. אמא אהובתנו, מזל טוב. בסיפור הנסיכה והצפרדע יש רגע מיוחד במינו, שנסיכה מגלה שהקסם האמיתי לא נמצא בבריכה, לא בכדור הזהב שעבד, ואפילו לא בנשיקה שהופכת את הצפרדע, הלא הוא הבושקי הנסיך, לנסיך. הקסם האמיתי נמצא בלב שלה. יש לך יכולת לראות מעבר למה שהעיניים רואות, להבין שגם מאחורי מעטפת פשוטה מסתתר בן אדם, ולתת אמון בעולם גם כשהיה לך מאוד מאוד קשה. את הנסיכה שלנו, זו עם הלב מזהב, עם נשמה שגדולה כגודל העולם. זו שלימדה אותנו את המילה נתינה. היום כשאת חוגגת 70, אנחנו מביטים בך בהערצה, על הדרך שבה הפכת קשיים להזדמנויות, על האמונה ועל האור שלך, שמלמד שגם בחיים האמיתיים יש מקום לניסים, פשוט כי יש אנשים כמוך. הלוואי שהשנים הבאות יביאו איתנו עוד רגעים שבהם את תהיה הנסיכה המאושרת, המוצלחת, הבריאה בסיפור שלך. כזו שממשיכה לחלום, להאמין ולהפוך כל יום להגדה. יום הולדת 70 שמח. רגע. נפל לך. מזל טוב. לאשתי היקרה ז'קלין, המון מזל טוב ליום הולדת 70. אני מאחל לך בריאות, שמחה והצלחה. הקמנו משפחה גדולה למופת. אני מאחל לעצמי להזדקן איתך לעד, אבל שתמיד נשאר צעירים. אוהב אותך. חמותי האהובה והמיוחדת במינה. לגיל המכובד מברכת אותך שתמיד תהיי בבריאות ושמחה. רק אציין שאני נשואה לבן הבכור, ויחד הבאנו את הנכדה יהב המהממת הבכורה, ועוד 3 מופלאים. אז כבר יש לנו נקודות זכות. סתם. אני אוהבת אותך וגאה בך ומעריכה את הנתינה האינסופית שלך לכולם ובעיקר למשפחה. למדתי ממך המון במשך השנים, אבל חשוב מכולם, ולעולם לא אשכח, לימדת אותי איך להכין לחם באהבה. ולראיה, ועוד המון דברים. אוהבת אותך והמון מזל טוב.
אמא שלי היפה, החזקה, החכמה והטובה. קשה לקחת 60 שניות ולחמת את כל הברכות והאיחולים, ועוד שאני עם הקול הזה, אבל אני אנסה. הרבה מדברים היום על מה זה בעצם הורה אידיאלי, מה זה להיות הורה טוב. ואנשים לא מבינים שלהיות הורה טוב זה לא בהכרח הורה שאתה לא רב איתו, ושתמיד כיף איתו, ושהוא מגניב ושהוא חבר שלך. הורה טוב זה הורה שיודע לחנך, שנותן לך את אבני הדרך, שמכין אותך לחיים האמיתיים, וזה בדיוק מה שאת עשית עבורנו וגם עבורי. בזכותך למדתי מה זה להיות אישה חזקה, אישה עצמאית, אישה שיודעת לעמוד על שלה. אבני דרך האלה מלוות אותי כל יום, והרבה בזכותך. אני רוצה לאחל לך שתישארי לי בריאה ושמחה ומאושרת, שתמיד נגרום לך נחת, ואני זוכרת את כל אחד מהחובות שיש לי כלפייך, ויש לך ולנו עוד הרבה מאוד שנים שנגשים את הכל ושאני אחזיר לך הכל. אוהבת אותך אמא שלי. סבתוש, המון מזל טוב. רק רציתי להגיד כמה אני אוהב אותך. ואיזה כיף זה שכל פעם שאנחנו נפגשים את מפילה עלינו כמויות אהבה שאי אפשר לתאר, ושבאמת אין אהבה כזאת. וכמה תודה על מי שאת ומה שאת בשבילנו, ועל כמה שלימדת אותנו על אהבה ועל נתינה, שאני אוהב אותך מיליון, והמון מזל טוב. סבתא, מזל טוב. סבתא, אני אוהבת אותך. אני אוהבת אותך, ואת הסבתא הכי טובה בעולם, ויש לך גדלה, ומזל טוב. סבתא, את סבתא טובה. תודה על כל הרגעים האלה שהיו לי קשה, ותמיד היית כאן בשבילי, לא משנה מה, אני אוהבת אותך, ואני מאחלת לך את כל הטוב שלי בעולם, ומזל טוב. סבתא, שאני אוהבת אותך, לא עשית בדרך הבוטים, לא בדרך הקשים, בדרך שאת תרצי, ואנחנו נבוא לך מתי שתרצי. מזל טוב, שיהיה לך המון בלונים ומתנות. סבתא, מזל טוב. סבתא, מזל טוב ליום הולדת 70, אנחנו מאחלים לך בריאות ויום הולדת שמח. מזל טוב, בריאות, אושר, שמחה, עד 120, ומזל טוב, יום הולדת שמח. אני אוהב אותך. שוטים, אני אוהב אותך. לאמא היקרה שלי, המון מזל טוב ליום הולדת 70. אני רוצה לאחל לך המון אושר, בריאות, שמחה והצלחה. תודה שאת תמיד נמצאת שם בשבילי, על המילה הנכונה, החיבוק וההכוונה שתמיד פוגעת. תמשיכי להפיץ אור בכל מקום שאת נמצאת בו, והכי חשוב, תישארי את, כי זה תמיד מנצח. אוהב אותך בלי סוף, ומאחל לי אותך לעוד המון שנים. אוהב אותך מלא אמא, מזל טוב. סבתוש, המון מזל טוב לגיל 70. אני רוצה לאחל לך עוד המון שנים של בריאות ואושר ביחד איתנו. להמשיך את השבתות הכיפיות שאנחנו עושים אצלך, ואת כל האהבה שאת נותנת לנו והמאכלים הטעימים. אני אוהבת אותך המון, ונהנית להיות איתך כל פעם שאת באה בצהלולים נכנסת בדלת. המון מזל טוב, אוהבת מלא. סבתא, אני אוהב אותך, מזל טוב. אני אוהב שאת תמיד באה אלינו ומשמחת אותי, ותמיד מפנקת אותי. מזל טוב סבתוש, תחי על 120, אוהבים אותך, בריאות, אושר, שמחה, תודעת כל האוכל, שאת מפנקת אותנו, הספינג'ים, שאת מארחת אותנו בחגים. מזל טוב סבתוש, המון מתנות, בלונים, גות, ובריאות ואושר. סבתוש שלנו המהממת, אי אפשר להקל את זה שאת בת 70. את בנפש ובהוויה בת 15, מלמדת כולנו מה זה לחיות. רק רוצים להגיד תודה עלייך, שאנחנו אוהבים אותך. תודה על הזכות להיות הנכדה הבכורה שלך, וללמוד ממך כל כך הרבה, ולהרגיש שאת איתי בכל יום ובכל שלב ובכל מבחן עם הנרות, תמיד שם. וזהו, אוהבים אותך מיליון. מאחלים לך המון בריאות, אמן. הצלחה, נחת מהילדים, מהנכדים, מהמשפחה. אמן. אוהבים, מזל טוב. טוב, 70 שנה, ז'קלין, חמותי האהובה. וואו, איזו זכות יש לי להיות חלק מהחיים שלך, חלק מהפאזל הענק הזה שמרכיב את החיים ואת סיפור החיים שלך. אני זוכרת לפני 20 שנה בערך, נפגשנו בבית שלך פעם ראשונה, התעוררתי יום שישי על הבוקר, ואת כבר עמוק בתוך הסירים והבישולים. ראית אותי, אימצת אותי ללב, חיבקת אותי עם עיניים וחיוך מאושר,
ומהרגע הזה ידעתי שלא רק שבחרתי באסף, בעלי היקר, להיות לי לאיש של חיי, בחרתי בך להיות לי החמה המדהימה שתלווה אותי לאורך כל החיים. ואני באמת חושבת שאני זכיתי, אני מודה על הזכות ועל היכולת הזו ללמוד ממך, ועל כל השיעורים שנתת לי, בין אם זה בהורות ובין אם זה בזוגיות ובין אם זה באופן כללי להיות בן אדם אמיתי, בן אדם שמח, בן אדם מאושר, בן אדם שמעניק מעצמו תמיד לכל מי שצריך, בלי לחשוב הרבה. ואני חושבת שבאמת כולם זכו בך. אני מאחלת לך את כל הטוב שיש להציע. אני מאחלת לך המון בריאות ואושר, שתהיה לנו תמיד חזקה, עוצמתית ומדהימה כמו שאת. אוהבת אותך מלא. אמא יקרה, מסתבר ששום דבר לא יכול לעצור אותנו מלחגוג לך יום הולדת 70, שאת נראית בקושי בת 50. גשם, שמש, שלג, ברד, סופות, לא יצליחו לקלקל את האווירה ואת המאורע. רוצה להודות לך שאת פשוט את. עם הנתינה האינסופית שלך, הדאגה לעתים המוגזמת לכל אחד, לכל דבר, ובמיוחד למשפחה. על הטמפרמנט החם, על האהבה האינסופית והדבק המיוחד שמחבר אותנו כמשפחה כל כך מיוחדת. ביום כזה נהוג לחלק מתנות, אך לדעתי את שלך קיבלת כבר מזמן. תסתכלי לרגע על כל הנוכחים ותראי איך זכינו בזכותך ואיך זכית את להעמיד שבט כזה. רוצה לאחל לך טונות של בריאות, קצת יותר רוגע ושלווה, המון נחת וסיפוק מכל מה ששלך וממה שאנחנו מנסים לתת לך. שתשכילי ביחד עם אבא ליהנות הרבה יותר ולעוף על העולם. מגיע לך. המון מזל טוב. אוהב ומתגאה בך, בנך הראשון. אמא אהובה שלי, בגלל שיש לי קומבינות עם ההפקה, ביקשתי להיות מבין האחרונים וכתבתי ככה דברים מהר והיא מקצרת לי, אז נרוץ מהר. ביהדות, אחד הדברים החשובים זה בעצם להגיד תודה. שלאה ילדה את בנה הרביעי, החליטה לקרוא לו יהודה, ולכן אנחנו נקראים יהודים. ואנחנו עכשיו נתמקד בהודיה. אמא, אז אני רוצה שתעצימי רגע עיניים, תספגי את כל הרגע המיוחד הזה שכולנו פה, תסתכלי סביב, תראי את כל מה שהשגת, תראי את כל האוצרות שיש לך פה, את הילדים, את הנכדים, כל אחד סוכר בונבוניירה. כולנו מאושרים, כולנו מסודרים, כולנו בריאים ברוך השם, רובנו חכמים, יש לך כמה בנות עם מוח מים, לא חשוב. ותגידי תודה על כל מה שהשגת. לא היה פשוט, היה הרבה יזע, היה הרבה השקעה, אבל היה המון אהבה. אני יכול להגיד, אמא, שאני ספגתי ממך המון. לא מזמן זרקת לי ככה, התבאסת עליי שאמרת למה יש לי שריטה מהניקיונות שהיינו קטנים. זה שטויות. זה החלק הקטן, ואגב גם בזה למדתי. אבל אני למדתי ממך את היושרה, ואת ההוגנות, ואת העזרה לזולת, ואת הרחמים, ואת הירידה לפרטים, ועוד את כל הארגז כלים הזה שאני מסתובב איתו בחיים, זה ממך, אמא. אוהב אותך. מאחל לך המון אושר, המון בריאות ואריכות ימים. מאחל שתהיי איתנו עוד לפחות 20-30 שנה ותזכי לעשות בייביסיטר לנכדים ולילדים. וזהו, אני מקווה שעשינו לך טוב, ואני מקווה שאת מאושרת, ואני אוהב אותך הכי בעולם. מודה לאל שבמרומים על מה ששלי, ומברכת אותי שאזכה במהרה בחופת ביתי מוריה ובני יובל. זהו הרגע לעצור ולהודות על כל מה שבניתי, משפחה מלוכדת, אוהבת, שמחה, ששורשיה נטועים בי. מי ייתן שהשנים הבאות יהיו מלאי אור, בריאות, שמחה, שמחות חדשות, טיולים, חיבוקים, מפגשים והמון רגעים קטנים שממלאים את הלב שלי. שאמשיך להיות העוגן הלב הפועם. האמא, הסבתא רבא, האישה שמובילה באור, בחוכמה, באהבה אינסופית. מזל טוב לי גדול ליום הולדתי, שיהיה זה העשור החדש של שפע וברכה, שכל משאלות ליבי יתגשמו לטובה. תודה.